אחרת, או שזה שני מוטים? לא, שני. לחיים, לחיים, לחיים. לחיים. ניגון אחד. ניגון שלימדתי פעם שעברה, אני עכשיו מלמד כמה ניגונים חדשים, ככה כל כמה זמן. מי שמתמזל מזלו ומכיר את האוצר הזה, רק ירוויח. כתבו את זה אנשים כלים שנעדרי מוטיבציה של פוזות, וממילא הניגונים מלאים תחושה של כלים. שזה מה שאומר הבעל שם טוב, שהקדוש ברוך הוא רוצה את הלב. זהו. כנות. וזה מה שכולנו זקוקים לו, מפני שכנות הלב זה בעצם רצינות. רצינות, הסופר. סופר. רצינות, כן. זה נקרא כנות הלב, רצינות הלב. זה תמימות, אתה פשוט שלם, אתה בעניין, אתה תם, במובן שלא שפרייר. ממש אתה בעניין. זהו, אתה משרת את העניין. וואו, זה חתיכת עבודה. ובכל דבר שאני מתעסק, אתה בעניין הזה. אז אם אתה אוכל, תאכל. אם אתה יושב, תשען. אם אתה עובד, תעבוד. זה כל כך קשה, הכל... מבחוץ ומפנים. לכן זה כל העבודה. כל סנטימטר בזה זה קריאת ים סוף. אז לא להיבהל מהקושי. בעצם יש אור גדול שגנוז בקושי. צריך ללמוד את העבודה, לא במובן של עבודת פרך. אלא עם סוויץ' פנימי, להעתיק את זה. לא אכלתי אותה, לא אכלתי אותה. אני יודע שאני מצליח להרגיש אכלתי אותה, מתחיל שקיעה. עד שבסוף נהיה אפתיות. אין בשביל מה, אין חיות לב של אבן. אין, עזבו אותי, כולכם. אני הולך להרים מגדל עיזים. ביי. Oh, my God.
שמעתם עוד הפעם. זה ניגון פשוט ופשוט עם הרבה כנות. זה עתיק, הרבה דורות. מישהו שלא אפילו לא טרח לפרסם את עצמו. לא יודעים מי חיבר את זה. בסוף המפגש שלנו אני אעשה מבחן פתע ונחזור את זה ותראו שמשהו נשאר, זה שווה. אוקיי, עכשיו קצת דיבורים. אנחנו שוזרים את זה חסידות וניגונים שנכתבו ברוח החסידות, שזה בעצם אותו עניין בצלילים. ביטוי נוסף במימד אחר, ועד רבה הצלילים מעבירים מסרים שאף דיבור לא יכול להביא. בדקויות, לך תסביר. אני זוכר שאבא שלי היה שומע, היה נורא מוזיקה, הייתי ילד קטן, ולדתי בית מאוד מאוד אוהב מוזיקה, והוא היה ממש בוכה, היה שומע בטהובן, תראה! בוכה, תראה את הכינורות, את הרבתי קולו. שתגע, הוא היה מאזין טוב, הוא היה לא אוזן טובה, הוא שמע את הבפנים. רוב האנשים שומעים ענן, ענן צלילי. הוא שמע בפנים, מה קורה, את הבסנות. יש כאלה אנשים של אוזן גדולה, משהו כזה. הוא ב-90 פלוס, שיהיה בריא ממש צלול, צלול, צלול. יש לו ספרייה של דיסקים, אלפים. אני עכשיו עושה לו סדר, כבר שבוע, עושים סדר לפי הלבד, כל המלחינים, כל הזה, שהוא ידע לחפש, כי כבר לא רואה את זה. אבל מה, אמא שלי, זיכרונה לברכה,
דווקא בקטעים שהכי היו מרגשים אותו, איתן מתחיל לסדר את הסירים במטבח. חנה, לא עכשיו, לא עכשיו, לא, לא, אני גם קטע. ולא מתחו עליהם, פשוט גנויה אחרת. היה לה ידיים טובות למלאכת יד, משהו מדהים, הייתה עושה מחבלים, גמלים, ורפיות, ומקרמה, וענייני, המון דברים, משהו, יצירתית מאוד. אבל זה יצא יתבטא במימד אחר, וזה לגיטימי. כל החוכמה זה ללמוד בעצם מכל אדם. וזהו חכם, הלומד מכל אדם. זה מאוד לא פשוט, כי בשביל זה צריך להפסיק להיות מאוים. אז בשביל זה צריך דחוף ללמוד תניא. זה יעזור לך להיות רופא יותר טוב, מוזיקאי יותר טוב, בעל יותר טוב, אני יודע מה, נכד יותר טוב, כל דבר יותר טוב. איש עסקים יותר טוב. זה ממש מפתח מאסטר בכל המנעולים בחיים. אז היום יש לי ריבוי עצום, תראו, בכל שיעור שלי יש כמה, אף פעם זה לא קהל הומוגני במובן זה שזה לא אותם חבר'ה של פעם שעברה. יש תמיד גרים שמגיעים מסודר, ויש לוויינים שמגיעים אחת ל... גם כן בדרגות שונות, יש כאלה חצי שנה, יש כאלה חודשיים, יש כאלה כל מיני, ויש תמיד כאלה שפעם ראשונה, מסכנים, יש כאלה שיהיו במקרה בכלל, חבר שלהם אמר לכם. והאמת היא שהחומר הוא כל כך נוגע, שכל אחד מוצא את עצמו, את מה שמדבר אליו באופן אישי, כאן ועכשיו. ולכן זה ממש לא חשוב שמישהו נפל היום, כי הרבה פעמים שמוכלים את הלב, בוא אני באמצע סדרה, אז אין טעם. לא, לא, זה לא ככה. כל סוגיה היא ממש אינסופית, היא מתתרגמת באופן עכשווי, כי זה כל חלק בחסידות, יש בו את התכונה של עצם. מה זה עצם? עצם, יש לו שתי תכונות. דבר ראשון, הוא תמיד עצמו. הוא לא מתערבב עם אף אחד, זה כמו השמן. לשמן יש תכונה עצמית. שים אותו עם מים, נשאר שמן. לא מתערבב, שמן. אני מיוחד, מה? מה, תטשטש אותי, לא יעזור לך, אני עצמו. לכל אחד יש עצם. והעצם הזה הוא גם חייב, צריך להיות אמיץ. להיות. להיות אמיץ. להיות. איך שאני, מפה עד פה, קבל אותי. וואו. זה לא פשוט. גם כשאני כישרוני אני מפחד. כי אני לא יודע אם אני אתמיד מחר. וגם כשאני חנטרי שאני מפחד, אז ממש הכל מנוכר. אז בעצם, כאן לומדים כל אחד לפי ערכו. ממש, עם כפית, עם קו, ומי שיכול עם הצקת. לוקחים קצת עצמיות. עצמיות, מותר להיות. בונה, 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 בסיפור הפרטי שלי. זה, אם זה לא מתורגם לאיך שאני, זה לא תורת חיים. זה נפתלי, איך קוראים לזה? נפתלי? נפתלי. אי אפשר לקבע את הדברים, אתה הורג אותם. דבר חי, הסימן שלו זה שהוא דינמי, שיש תנועה. ולכן אצל האדם, ההתבטאות של הדינמיות זה להיות מתפתח. אדם בריא זה אדם צומח, אדם עץ השדה. אמרנו, אסור לצאת לפנסיה. מה הגיל? חיים. אז זה בסדר, חוקי ליפול, עד שכך לקום. אין איזה מי זה פילוסופיה, לחיים, לחיים. ותכונה נוספת של העצם, זה א', הוא לא מתערבב עם שום דבר. עושים אותו מיין, נשאר שם, תמיד הוא עצמו. ככה גם כן, יש לו עוד תכונה, הוא מפעפע בכל דבר. שים שמן על נייר, הנייר נהיה משומן. שים שמן על בד, הוא נהיה משומן. על עץ, נהיה משומן. על אבן, סוף סוף זה מפעפע.
העצמיות, נקודת העצם, איפה שאני לא צריך להתנצל שאני ישנו, קוראים לזה בונקר אטומי. מרחב מוגן, קוראים לזה מרחב עצמי. הדבר הזה הוא מאוד מאוד נסתר, ובעצם הוא מאוד מאוד גלוי. מי שיותר עצמי, אז בעצם ככל שנעשה יותר עצמי, אף אחד לא קולט את זה. הוא הולך ערום, ואף אחד לא קולט, כי אין משקפיים לקלוט ערומים כאלה. אנשים לא רגילים. הכל מוחצן, הכל בחוץ. לא, מי שיש לו עניין והוא משתדל להיות די לי בעצמותי. אני נושם. זה לא מובן מאליו. כל הזמן יש לי טענות, אני מלא מטענות, כל יש טענות, אוף. זה לא זה. ואני חי בעבר, ואני פותח את הפצעים שהם מדממים שנים מילדות. ומה אני עושה בזה? אני הורג את ההווה, כי ההווה זה חידוש. לא היה ולא יהיה עוד פעם. זה עכשיו קורה משהו שאף פעם לא היה, לא יהיה עוד פעם. תיגע בחידוש. אי אפשר לגעת בחידוש, רק חידוש נוגע בחידוש. אתה צריך להיות חידוש. אבל איך יוצאים מזה? זה לא טבעי. נכון? נכון? אין יהדות בלי מסירות נפש. לצאת מהטבע. יהודי לשון מודה באמת. זה נשמת התורה. בוא נה. די כבר, את עצמי של הרמות. אני יודע בנפשי, אני יודע כשאני מלכלך. אני יודע. יאללה. אני רק אוהב אותי. אז אהבה מחסה על הפשעים, ואני אוהב את עצמי בלי תנאי, בלי תנאי, אהבה עצמית. מה זאת אומרת? גם שאני אידיוט אני אוהב אותי, מה? אני מאוד יקר לי, אחד. אבל ככה להתייחס לזולת זה קשה ביותר. קשה, גם הוא מאוד מיוחד, חד פעמי. אז לאהוב את הזולת, כמו את עצמי, זה בעצם תמצית הכל. הזולת זה הראי למצב שלי. היחסים עם הזולת זה בעצם שיקוף של מצב שלי עם עצמי. כשאני לא סובל את עצמי בגיל ההתבגרות, אבא שלי אשם לי. כל זיוף שלו, אני מקורע אותו. למה? כי אני שונא את עצמי כשאני זייפן כזה. צריך לאהוב אותי על המואר שבי ועל האפל שבי, בלי תנאי. ככה לזולת זה ממש סיפור לא פשוט. כלומר, הכלי לאהוב את עצמי באמת, לגלות אותי, את החידוש שאני, זה לעשות את זה לזולת, להסתכל עליו, לחפש את ה... לסנגר עליו קצת, לא לחפש אותו. עכשיו, בחסידות מבואה, כשאתה מפסיק לחפש אחרים, וזה מרגישים את זה, מרגישים את זה. כשאתה הולך ליד מישהו, אתה מרגיש לא מחפש אותך, בא לך להיות לידו. אם מישהו מחפש אותך, אתה אומר, יאללה, הולכים לגדל עיזים. הוא הולך. בחסידות מבואר שבן אדם מתאמן בעבודה הזאת להפסיק לחפש אחרים, להיות ילד שלומד להשיג את עצמו ולא מכיר על אחרים את התסכולים שלו, שזה תהליך, זה תהליך, זה תהליך, זה תהליך של התבגרות, בעצם, לקחת אחריות. זה לא נורא, לא נורא, ממש לא נורא. כל הזמן שאני מתחמק מזה, זה נהיה יותר קשה. נדמה לי שיצאתי במחזור, אני לא מתאים ליחסי אנוש. זאת אומרת, זה לא נדמה לי, בטוח. יש לי הוכחות, קבלות בלי סוף. אני לא מתאים לזוגיות. עולה הבאות וכו' וכו'. אמיתת כל דבר ועניין. בעצם התניא מעורר כל אחד ואחד להיות עצמי. עצמי, זאת אומרת, לא מתערבב עם אף אחד. לא צריך להתאמץ בשביל להעיר. ממילא זה מעיר. תעבוד פר, תעבוד, זה יעיר. תעבוד פר! תשרת את האמת! אבל זה, אבל כל כך קשה! למה? כי זה על חשבוני! והנה השם ניצב עליו, ככה נאמר על יעקב, נבין. הקדוש ברוך הוא עומד עליי. אני בן של יעקב. כולנו בני ישראל, זה השם שלו. וכל זמן שאני עושה את העבודה הזאת, הוא חי.
חז"ל אומרים, מה זרעו בחיים, אף הוא בחיים. יעקב הולך בעולם. בואנה, אם אני עושה ינקלה, יעקב חי. זה קורה עכשיו, חד פעמי. יאיר, מפה עד פה. גם מפה עד פה. הכל. כל מסיבות חיה זה בהשגחה פרטית, אין סתם. אין סתם. לא להתווכח עם עובדות, להמתיק אותן. סוויץ' בגישה, לא אכלתי אותה. זה לצאת ממצרים, לצאת מעבודת פרך. מה זה עבודת פרך? כשאתה מרגיש שאני לא בעניין, זה לא אני. אז נהיה קשה. לא יש לנותן את המיטב, משרת את עמיתת כל דבר ועניין, אתה יוצא מהמיצרים, מהתנאים, מהגבלות. מצרים זה לשון תנאים והגבלות, תצא מהגבלות. יאללה, אם יסתדר, אם את תפרגן לי, אם יהיה פרנסה, אם אנשים יעריכו, אם יהיה, אני אהיה כישרוני, זה מצרים. ואז הכל אני אעשה כמו אחד שאכל אותו. עונש. גיהנום זה לא שם, זה פה. זה מצב תודעה. כלומר, בעצם השם ניצב עליי. כך נאמר על יעקב אבינו, כך כל אחד מאיתנו. מתי יש לי אלוקים? כשאני שם את זה עליי. אני שם עליי ערך שאני משרת אותו, ואז אני הופך להיות עדות לערך, כי הערך שלי זה דבר אינטימי. מי רואה? מי רואה את זה שאני מאמין שאני אהיה מוזיקאי? מי רואה את זה שאני מאמין שאני יכול להיות אבא? מי רואה שאני יכול להיות איש עסקים? מי רואה שאני יכול להיות רופא? זה אמונה, וזה בדרך מעקיף, זה עדיין לא בחיים. בחיים זה עוד רחוק, אני אצלן ומפונק, וגם אני בודד, אבל לא לי נייץ. אני לא מכיר את זה. אז לקחת את האמונה שלי ולפרנס אותה לחיים זה רק על ידי הדעת. דעת בעיקר, אסך הדעת מטפל, ובתוך המטריה שאתה פוגש בהשגחה פרטית, לא סתם פגשת את זה. בסלטה הזאת ובסיטואציה הזאת, הפיזית והמנטלית, אתה צריך להשכין את הקדוש ברוך הוא, יש אמת. אז אתה מחליט שיש לך אלוקים. אלוקים זה כוח, היש לאל ידך, כשאתה ערכי ואתה משרת ערך, הערך משרת אותך, אתה יש לך רוח גבית, אתה מאמין במה שאתה מוכר. זה לא הכוח שלך בכלל, אתה מכיר כוח של האמת. ועם ישראל אין לו כוח בלי אמת. אין, אם אני לא אמיתי, אוכלים אותי בלי מלח. אני פשוט מפסיד מראש. ניצחו מנוצח. נוצחתי במאבק הפנימי. כשאני מנצח את עצמי, אי אפשר עליי. כל מי שמתרגל בגיטרה אחרי שעה, שנהיה כבר עיניים כאלה עקומות, מבט זגוגי, ואני כואב על הצוואר, נתפס. ואתה יודע מה, אני לא קולט את החומר, אתה יודע מה, אבל אתה יודע מה, בא לי איזה פיצה. מי שלא עושה, לומד להמתיק את המר הזה, הוא לא פוגש את המכרה של הנחמה מתחת לאף. מכרה של הנחמה. משמעות החיים אתה צריך לייצר לבד. יש מאין, אתה הקדוש ברוך הוא של טעם החיים שלך, בתוך מה יש, אין תירוצים, בתנאים, התנאים מששת ימי בראשית סידרו לך שבתנאים האלה אתה, רק אתה יכול להכניס תוכן. אז זה שליחות. כי אין יותר חזק מדוגמה חיה, ברגע שאתה עושה פר, אז מי שסביבך מרגיש את זה. כשאתה מפסיק לחפש אחרים, זה לא מובן מאליו. אתה פשוט בן אדם שהחליט להפסיק להקיא על אחרים. אתה מקים, רוצה, באמצע. היה לי חמור שעושה אור. חמור, נכון, אבל עושה אור, זה החידוש. זה חידוש גדול שחמור עושה אור. כן, ילד שנוצץ מדליק אותו, הוא מתגבר על עצמו, אי אפשר לשחד אותו. וואו, איזה נחת זה לאבא. השם ניצב עליו. אתה מחליט אם יש לך אלוקים, אתה מחליט אם אין לך. כלומר, אם אתה משרת את הערך שלך, זאת אומרת, אתה מביא אותו למציאות, לתוך עולם לשון נעלם, כאן החיצוניות בולטת. ואילו האמונה שלך זה דבר פנימי, זה דבר נסתר, זה כמו השורשים של העץ, האדם עץ השדה,
זה גם בעץ, השורשים שלו, מקור החיים שלו, המזון שלו, העוצמה שלו, העמידה שלו מול כל רוח, מול כל בלגן, זה, איזה שורשים יש לו, אבל זה נעלם מעין רואה, ככה האמונה של בן אדם, זה השורשים שלו, ככה הוא יעמוד. ומה מחזק את השורשים? מעשים, אבל מעשים צריך לראה, לא בא לי. אני הולך למועדון, ביי. אני עולה. יהודי לשון מודה, אז השם ניצב עליו, זה הסימן. אצל פרעה זה הפוך, יש לי פרעה פרטי בתוכי. פרעה תהיות העורף, יש בצד שהוא רדום בסוטון הכללי, דעת הקהל זה סוטון. מה, כולם? זה כאילו על מי זה להיות אידיוט. חסר אישיות, חסר עצמיות. אין, מדוזה, הם עצם, הם. גם דוד לפעמים רעיל, מרוב שאני שורד ואכזרי ומתכונן ומוציא עיניים. מה פתאום? תהיה ילד טוב, תהיה ילד טוב, מה יש? תהיה ילד טוב! לא של החבר'ה, לא של השכונה, לא של מה אומרים עליך, של הכל הפנימי. את עצמי אי אפשר לשקר. יודע אינש ונפשה. אין לנו כוח אחר. אין לנו כוח אחר. ויש בו יבוא מאוד אינטנסיבי של פרעוניות, אותיות העורף, הפניית עורף לאמת. כל תעשיית הפרסומות זה בעצם החצנה, גניבת דעת. מוכרים לך דבר שאתה לא צריך. בחורה חטובה על הטמבון. חוץ מזה שזה הורס גם את ההתייחסות לנשיות. מה, אישה זה רק אובייקט מיני? מעצמה. מעצמה. מלכה שלך. זה עבודה. זה לא מובן אליו, אני צריך להיות ילדותי שמתבגר לאדם. אם אני לא עושה בתכנים האלה, אני הולך לאיבוד בלי להרגיש. סרטים של צונמי, מצבי אימים, חוסר אונים. מוכרחים לעסוק בחומר הזה. בלשון החבר'ה זה חומר טוב. Oh, yeah.
במדעים של הפלוס, רבי הלל מפריש, שומעים את הכינות, זה בכלל לא מוזיקה, זה לא חתיך, בכלל לא, אפילו לא חתיך רוחני, הוא לא עסוק בכלל להעיר, הוא מאיר ממילא, הוא עצמו, הוא עצמו, הוא לא מפחד מהלבד. עד רבה זה מעניין. לחיים. נגמר לכם הזמן, אה? אני לא בסדר, אה? אנחנו נתחיל משינוי שעון חורף, בעזרת השם, 8:30. לא, זה לא 27. יש עוד זמן, אבל אני כבר לפני כן אשתדל, אבל תשמעו, קשה לעשות תשובה. חיים, חיים. תשובה זה לשוב למה שאתה, לא צריך להיות משהו חדש. תשובה לשום שיבה. מה שאתה, הכי טוב, הכי יפה. הכי יפה, אפשר לפתוח את המרתף, שייכנס שמש. מותר להיות. ידיד נפש, בתוכי. חי. רק אז אתה מוצא חבר. כי אתה לא פוצע, אתה לא נפצע. חי. טוב, אני היום חשבתי להתקדם, אבל מטבע הדברים הצעתי ככה להרבה חבר'ה שפעם ראשונה, פחות או יותר מה מלווה, מה זה להיות עצמי, מה העניין של חסידות, שיש לזה שתי תכונות, דבר ראשון, לא מתערבב עם אף אחד, לא בהתנסות, פשוט זה ככה, זה ככה, אני מיוחד מאוד. מה לעשות? אפילו שאני לא אוהב אותי, זה לא אוהב אותי מיוחד. זה מיוחד. צריך לקבל את זה. וללמוד לאהוב את זה. מה זאת אומרת? לא להתערבב? לא להתחבר, זאת אומרת? לא, הכוונה היא פשוט לא להתגמד, לא, אתה יודע, להתגבר על הנחיתות. ניתן להיות, מה? על תחושת מאוים. אבל בשביל זה צריך לוותר על הצד שלי שמוציא אחרים פרייר. כשהולך לי ואני נהיה כזה זורם ויש לי מחרוזת של בנות. זה רק מזמין את הנפילה, זה רק מזמין. כמה אתה מלכלך על מישהו, זה בומרנג, זה חוזר אליך. יש כלל, איך שאתה מתייחס למי שלמטה ממך, יעני תלוי בך, צריך אותך. אתה נורא מוצא אותך ואתה אומר, לא מעניין. זה לא. אתה לא יודע להעריך את הכינות, את הרצון טוב, את ה... כי אתה רוצה, נדמה לך שמה שלא מי שרוצה אותך בעצם עשה מכך טעות כי אני אידיוט. לא שווה כלום. ואז כל הזמן חפש דברים כוזבים, כאילו מדליות, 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 מדליות. מה שבעצם לא קיים. תסתכלו עליי, זה נקרא בעצם להזמין את הנפילה. כי אני לא עצמי. אני מנסה להיות מה שאני לא. כמה זמן אפשר לדמות על קצה אצבעות? עשו את התולה עצמך, את עצמך על... ברז. אז דבר ראשון, לא לגלות את הצד של מישהו שהוא חד פעמי ולקבל אותו. ודבר שני, שזה יתבטא בכל אורחות חיי, מפעפע בכל דבר. כל מה שאני עושה, שיהיה לו חותמת של עצם, של חד פעמי, שהמחשבה תהיה מקורית, שהצחוק יהיה מקורי. זה נורא קשה, אנחנו מלאים סרטון. זה בעצם להחלים. בעצם להחלים. ובתוכי יש נקודת בריאות נצחית, אינסופית, זה כל אחד. אז להציף אותה לתוך היומיום, לתוך מה יש, זה בעצם כל המשימה. וכל התני זה כלים, תהליך, אין בבת אחד. בעולם הזה אי אפשר לעשות שינוי מקצה לקצה בבת אחד.
העולם הזה הכל עובד מהקל אל הכבד, מהפנימיות, מהחיצוניות אל הפנימיות, מהקליפה אל הפנים. ככה זה עובד פה. כלומר, קבל את עצמך עכשיו, לא בעניין, אבל לוקח את עצמך לכיוון הנכון. יוצא מהמיצרים שלי, מהמצרים הפרטיים. כל דור ודור חייב אדם לראות את עצמו כלי יצא היום. זה קורה עכשיו, במצרים. בסיפור חיים שלי, לא של מישהו אחר. רק עליי מותר לתרגם את זה לתוך נסיבות חיי. ואז זה הופך להיות תורת חיים. ואז מחלימים לאט לאט. חיים. תדעו לכם שבכפר חב"ד חייבים דחוף ללמוד את התניא בצורה הזאת. ובבני ברק ודאי. במאה שערים דחוף. כן, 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 כן. תראו לעצמכם, אנשים היו לא מאוימים ומחייכים וכולם היו רוצים להתקרב. אבל מצד שני, אסור להעביר ביקורת. למה? כי נורא קשה בעולם הזה לשמור על עצמי. זה כזה גליץ' הכול. אתה הולך למכולת, אתה רואה בחורה ערומה בתחנה. פשוט פרסומת של מכונת כביסה. שלא לדבר על הקיץ החושני, זה ממש בלגן. התעללות בגביע. האמת. אחרי זה עוד ההטרדה מינית. ובעצם, זה כאילו השקר משחק אותה, שהוא האמת. ובשביל זה צריכים מאוד טניה. טניה זה מכניס נשמה. מגע חד פעמי, אישי, שלי, איך שאני. עם החיים. תודה מילית, זה התודה מילית. מה? תשמעי, אני אגיד לך מה. על פי חסידות, אחד הדברים הכי חשובים זה אין לך אשמים. אין לך אשמים. על פי חסידות מבואר שכשיש לי אשמים אני בעצם מתמקד בלחנך אחרים ולא את עצמי. בעצם, בעומק יותר, אני מסיר את האחריות ממני. הוא הרס לי את החיים, מה? אבא שלי שרת אותי. ובעצם, כמה זמן אני אשים את אבא? הוא שרט אותי לפני, אני אגיד, 20 שנה, אני עדיין שם. מתי אני אחיה? מתי אני אבנה אור? מתי אני אעשה משמעות? מה? בעצם עכשיו הוא כבר לא פוגע בי. עכשיו אני פוגע בי. כשאני ממשיך את זה לעכשיו! ועוד בחיות! הלוואי שככה הייתי מחנך את עצמי בשטויות שלי. בדרך כלל הרבה יותר קל להגיד לשני אידיוט, ובחיות, זה הרבה יותר קל. למה אני גם צדיק, אני גם כבשה, אני גם מטומטם. אני גם חמודי. גם אכלתי אותה. לקחת אחריות, להתחיל לתת אור לאחרים? וואו! מה פתאום? עשו אותי. לילה טוב, נסיעה טובה. שואלים עולם רוגז הפעם וחלומה פס חסידים ולאט לאט, לא, לא מיד 8:30 בשעון, בשעון... לא, אנחנו עכשיו נשתדל 9 לא, בשעון שהתהפך לי 8:30 אני יודע על מה אני מדבר, אני יודע על מה אני מדבר גם אני נפגעתי מינית אני יודע על מה אני מדבר. בשביל להיות שיקום, כל אחד מאיתנו בעצם נמצא בעולם התיקון. כאן זה עולם התיקון. וכולנו במחלקת שיקום. כולנו שרוטים למהדרין. אין אחד שלא. והקטע הוא שמצד נפש הבהמית, כלומר הפרוע הפרטי שלי, יש לי, אני משוכנע, שאף אחד לא סובל כמוני. אני המקרה הכי חמור. ואני ממש מברזל שאני מעסיק מאמן. כל אחד מרגיש את עצמו מרכז העולם. לצאת משם זה אי אפשר. צריך פשוט לשכנע את הצד הזה שיסכים להתבגר. לעשות את הנכון בגלל שהוא נכון. ואז אתה לא מאמין, אתה עובר קירות. אתה עובר קירות, אחרת אתה יכול להישאר במגמה של שנאה, הלקאה, טינה, הקפדה. זה מרעיל אותי. אני בינתיים לא בונה כלום. בעצם יש לי אליבי גם לעשות הכל. מה?
הרסו אותי, אז אני... מה פתאום אתה מחייך? אין לחייך, רע לי, היה לך גם רע. ואני לוקח צופים, צופים בלי להתחייב, בלי אחריות. זה עליבי, זה עליבי להיות חנטריש בריבוע עם רישיון. כי בהווה אני הורס את עצמי, לא מי שהרס אותי, אני הורס אותי. עכשיו אני הורס אותי. חביבוש, קח אחריות על העכשיו שלך. ולכן, העכשיו זה חידוש. מי שפגע בך לא נמצא עכשיו. זה מטען מיותר. כלומר, זה שריטה. שריטה עמוקה, במיוחד כשילדים רכים. חיים. אבל פה לומדים לשים על האלוקים. השם ניצב עליי. אין לך אשמים. אין לך אשמים. לא רק שזה לא מועיל, זה מקלקל את הצינורות. אתה לא מקבל שפע חדש. אם אני גמרתי מערכת יחסים, אני כועס, ואני שרוט, ואני ברוגז, ואני כל הזמן חושב שמה, ואכלתי אותם, וכל מיני צורות, זה בעצם לא עושה אותי פנוי לזוגיות חדשה. די כבר! לעשות חרקים! די! אין לך אשמים. לא, על פי חסידות אין לך אשמים. זה לא נכון. יתרה מזו. אחד הדברים הכי קשים למי שנאנסה או נאנס, זה התחושות אשמה. אני מכוער, אני הזמנתי את זה, אני עמוק בפנים. ולכן כל מי שיגיד לי את זה, אני אקרא אותו. כי זה אמת. משהו בי מתייסר בנקיפות מצפון. התקלקלתי. אז על פי חסידות, תפסיק. עכשיו חידוש, תביא חיוך. אם קשה לך, עם שיניים רקובות. העיקר חיוך. כאילו, תדליק אור. זה לעבור מימד שאי אפשר בלי הרגשה שאני הולך, שאני עם הפנים לשון פנימיות להרגלים, למנטליות הקודמת, ועם הגב אני הולך לאמת, אני לומד ברוורס, אני הולך אל הלא ידוע, צריכים אומץ! מה, אני יודע להיות נשוי? תתחתן כבר, שושו! תלמד תוך כדי! מה, אני יודע להיות אבא? אתה תראה שזה ללמד אותך! אבל עם מוטיבציה של מכונות, נסכים ללמוד. נסכים לצאת ממצרים, המיצרים של התפיסות הקודמות שלי. וזה בעצם לא חנך אף אחד, רק אותי. מלך זה מי שמנצח את עצמו. אין מלך אחר. על פי פנימיות התורה, אין מלך אחר. ואז מי שמנצח את עצמו, אפשר לסמוך עליו. הוא באמת אכפת לו מכולם משווה. זה מנהיג אמיתי. כי הוא לא עובד על אינטרסים, על אינטריגות, על פניות, על רכושניות. הוא משרת את האמת. מי ששם על עצמו את האמת, אפשר לסמוך עליו. זה המנהיג היחידי שיש. זה משה רבינו. לא קונה יווני. אבל הכלל הוא שלא צריכים לחפש שכל הזמן לשבת על מזוודות, ערב טוב, ולחכות שיבוא משה רבינו ויעשה הכל טוב. יעני, שיבוא משיח, אני מחכה כל יום שיבוא. אבל זה לא אומר שצריך לשבת על מזוודות, אני צריך לגלות את ניצוץ משיח שבי. ניצוץ משיח שבי. ואז אני מקרב את הגאולה, אני אתן עוד משהו, עוד פיפס שלי, מה יש? בסביבה שלי אני עושה אוויר יותר טוב. על זה חז"ל אומרים, אנחנו יצרני אור. ענן פועלי דיממה ענן, יום זה אור. אנחנו פועלי יום, אור, יצרני אור. ומעשיך יקרבוך, ומעשיך ירחקוך. אפילו אם יש לי אליבי שמישהו פגע בי, עשה לי עוול, באמת, אובייקטיבית, כולם רואים. ב-1
בעצם הרפואה שלי זה התיקון שלו. אסור לעשות דמוניזציה של הזולת, כי יש הרבה צדדים לכל אחד, וגם הגנגסטר הנוראי יש תינוק בפנים. אמא שלו יודעת את זה, כואבת את זה, היא יודעת. להפסיק לחפש אחרים בעצם זה הגאולה שלי, לתמצית כל התורה כולה. לכן, מה ששנו עליך, אל תעשה לחברך. זה כל התורה כולה, כך אומר רבי הלל הזקן. וכל השאר זה רק פירוש על זה. כי מי מסוגל לעשות את זה? רק מי שמקביע את הרוחניות על הגשמיות. מי שאהבה שלו תלויה, וזה כל התורה, להקביע את הרוחניות על הגשמיות. כלומר, אני חי במסירות נפש. אני רוצה להיות מוזיקאי. כלומר, אני מרגיש שיש לי כישרון, אני מרגיש. כבר בכיתה א', אני זוכר שקשקשתי על קסנתר צעצוע, אוקטבה וחצי, של שכן שלי. אבל אחר כך יש מסלול של הבאת הכוח אל הפועל. זה לא פשוט בכלל. הכל נגדך, גם אתה נגדך. ואין זמן לאבד אנרגיה. ממש אין זמן. כי פתאום אתה קולט שחלפו 10, 20, 30 שנה, ואתה בעצם לא ניצלת את המשאב החשוב של הזמן לצקת בו תוכן. יש אור גדול שגנוז בחושך, בעבודה, בחינוך עצמי. אין זמן להתבונות להשמיע. זה עולה באופן טבעי. באופן אל-טבעי, אני לא מסכים לחשוב את זה ברצון. בטח שלא לדבר את זה ברצון, כי פליטות מחשבה יש בלי סוף. פליטות דיבור פחות. נתחיל להפנית את המנגנון. כי כשאני מדבר לא טוב זה מוריד אותי, כשאני מדבר טוב זה מרומם אותי. אני רואה איזה מוחש. אז אומרים, אני שונא, אז אתה תגיד 100 פעמים את השקר, אתה מתחיל להאמין לו. מלבי את זה. בעצם כל העבודה אומר בלתניה בשם הזוהר זה להחליף חיתולים. מחשבה זה כמו תחתונים וגופייה, זה מאוד פנימי. דיבור זה לבוש אמצעי של הנפש, זה הלשון אמצעי תקשורת. הדיבור מגלה אותי. אפילו אם לא התכוונתי, קולטים מהסגנון. זה לבושים של הנפש. והמעשה זה גילוי של הכישרונות ואיכויות בעולם החומר. יש שלושה כלי ביטוי של הנפש, מחשבה, דיבור ומעשה. צריך להחליף אותם. מחשבות טובות, דיבורים טובים, מעשים טובים, מרומם אותי. מחשבות לא טובות, דיבורים. ומעשים לו לעניין, מוריד אותי. את עצמי אפשר לרמות. כמה מיישים אחרים, זה רק בריחה מלקחת אחריות. הכלל הוא, אל תעביר כל כך ביקורת על הסביבה, זה סימן של גיל ההתבגרות. אל תמשוך אותו על כל החיים. תהיה פריק בין 60, אבל כבר סר טעם. די. עיקר שביעות רצון האדם בחייו, ההרגש שעושה טוב לאחרים. באמת. וישיח דעתו מענייני בריאותו, אפילו בריאותו הנפשית, ש...
שזה הכאבים הכי חזקים. יותר מעריק, ייסורי נפק, גוף. ישיח דעתו לענייני בריאותו, שכן יעבור על ידי התנהגותו המתאימה. תתאים את ההתנהגות שלך לנכון, לבריא, לצודק, למהיר. אתה תראה שפתאום כמו במתי כסף, תייצא מתוך מעגל קסמים כזה נוראי. Yeah.